בוא נה, אני בתקופה שבין כדורים, אני לא מצליח להתרכז. נראה לי שאני הולך להיכשל במבחן הזה היום. זה אתה להיכשל במבחן, אתה... אתה תלמיד מצטיין, אתה. אני? בוא נה, אני התלמיד הכי זוועה שיש, מה קרה לך? הממוצע ציונים שלי זה 55. 55, אתה מבין? 55. אני, אם אני מקבל 55 במבחן, ההורים שלי מרימים אירוע. אני במבחן האחרון שלי, קיבלתי 38. 38, מה זה? אני קיבלתי 12. 12? וואלה, אני קיבלתי מינוס 3. מינוס 3? לא רק שלא עניתי להם תשובות, גם מחקתי להם את השאלות. אני התעודה הקודמת שלי, הכל נכשלים. אני התעודה הקודמת שלי, לא היה כתוב בכלום. היה כתוב רק שם. רק שם. אני בתעודה הקודמת שלי אפילו לא תעודה. קיבלתי פתק מקופצ'ט שפתחתי אותו, היה כתוב שם אתה אהבל, וזהו. לפחות לא נשארתי עם כיתה. אני נשארתי כיתה פעמיים. פעמיים, תראה, אתה נשאר פעמיים כיתה. אני נשארתי 6 שנים. 6 שנים. 6 שנים. נשארתי 17 שנה כיתה. 17 שנה. מה? כן. אני בן 32 עכשיו. המורה, המורה, מי התלמיד הכי גרוע שלך בכיתה? או, האמת שהתלמיד הכי גרוע שהיה לי, היה בבלגיה. זה היה שאני הייתי מורה צעירה בתחילת דרכי, כן? והוא נכשל אצלי בכל המקצועות. מזכיר אתכם מאוד, אותו דבר, כן? אבל אז הגיעה קרמה, ונפגשנו כעבור 10 שנים בפארק. ואני זכרתי אותו, כן? אני זכרתי אותו. כי תלמידים גרועים לא שוכחים. והתאהבנו. זה פילי בלי, עד היום אנחנו יחד. חייבים להתחיל להשקיע. אני חייבים שמת לשאול. אני מסרטט את זה. מבחן, תקשור מבחן, תקשור מבחן, זמן, זמן. בית ספר, סדרה חדשה, עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טיניק.